מה קורה סופר סיינים וברוכים הבאים לעוד פרק של סופר סיין גיימר, והיום אני רוצה לדבר איתכם טיפה על פסטיבל הפיוז'ן קון שהתקיים בקיץ. אז כן, אתם תוכלו למצוא את זה כמעט בכל מקום, בדרגון בול ארנה, הנה האשכול. תוכלו גם למצוא את זה אפילו בדרגון בול ישראל 1, 2, 3. אז כן, אז בואו נקרא טיפה. אז כן, כפי שאתם יודעים או לא יודעים, דרגון בול ישראל רצו כבר המון זמן לעשות כנס דרגון בול אנימה וגיימינג ועוד ועוד ועוד. אז סוף סוף הם הוציאו את זה לפועל. אז תהיה שם תחרות קוספליי, שזו אומרת תחרות תחפושות, שאתם יכולים להביא תחפושת מהבית של איזו דמות שאתם תרצו, ותחפושת הכי מושקעת, זאת אומרת לטעמם, תיבחר. מה שאני לא מבין זה אם כאילו תחפושת של אנימה או סתם תחפושת. את זה אני צריך לברר איתם. אז כן, זה הכל לתחרות קוספליי. אז כן, תהיה שם גם תחרות ציורים. תביאו ציור מהבית הסטופר מתקתק. זמן מוגבל לצייר ציור של דמות מכל אנימה שתרצו מוכנים. פרס מובטח למנצח. תהיה שם תחרות טריוויה. אם אתם בקיאים בדרגון בול, פרס מובטח. טורניר גיימינג, יהיו שם קונסולות ואתם תתחרו אחד נגד השני אם אני לא טועה. ותוכיחו את עצמכם שם. יש שם דרגון בול יוניברס 2 גם. פרס מובטח. ויהיו שם גם תחרויות ביניים קטנות ומגוונות, שגם אליהם יובטח פרס, כמובן. אז כן, באמצע הסרטון גם תהיה לי הפתעה לגבי הפסטיבל. אני עדיין לא קניתי כרטיס. אם אתם רוצים בינתיים תקראו, אני בינתיים אדבר איתכם על זה טיפה. אז אני עדיין לא קניתי כרטיס לפיוז'ן קון, ואני מאוד מאוד רוצה לקנות. אז תהיה לי הפתעה באמצע הסרטון, שלפי מה שאני הרגע רמזתי, אני חושב שאתם כבר יודעים למה אני מתכוון. אז יש שם, אתם תוכלו לשים שם דוכנים. הכנס יתקיים באשכול הפיס רמת גן ברחוב רוקח 118. אתם תגיעו לבד, לא יהיו הסעות שיקחו אתכם. אתם צריכים להגיע לבד, למצוא דרכים, תנסעו באוטובוס, תלכו עם חבר. אין הסעות, אתם נוסעים לבד. באתר של פיוז'ן קון עצמו יהיו כל מיני דרכי הגעה, בנוגע לווייז וכל מיני דברים. אתם תוכלו גם ליצור עם המארגנים קשר. הכנס יתקיים ב10/8, שזה עול בדיוק חודש מהיום, היום ה10/7, בשעה 11 בבוקר עד השעה 8 בערב. רכישת כרטיסים דרך האתר זה הכי משתלם, תעלה 45 שקל בלבד, ואם אתם תשתפו בפייסבוק זה יעלה לכם רק 40 שקל. ואם אתם תשתפו בעוד איזה מקום כלשהו שעוד מעט נראה, כל האנשים שיקנו דרככם אתם תקבלו 5% מהרכישה. אם אתם תרכשו כרטיסים במקום, יעלה לכם 55 שקל, שזה לא שווה. אז כדאי לכם כבר להזמין עכשיו, הכרטיסים מוגבלים. אז כן, ממש בכל מקום יש, ואם אתם רוצים גם למצוא אותי בפורום של דרגון בול ישראל, אתם תוכלו להיכנס, קוראים לי The King of Dragon Ball. אם אתם רוצים לשאול אותי שאלה פרטית כלשהי, אתם יכולים. אז כן, אם אתם רוצים, אז עכשיו אנחנו בעצם נעבור לרכישת כרטיסים. זה יהיה ברמת גן. אם אתם רוצים להזמין כרטיסים, תכתבו קודם כל www.fusioncon זה בלי רווח .co.il, כאילו לא רווח, מקף, כתובת אי אפשר רווח. ואחרי השיעמום הטוטלי של ההזמנת כרטיסים שלקחה לי בערך רבע שעה. אוקיי, אז סיימתי, יופי. אני אצנזר את זה גם שאתם לא תוכלו להעתיק את ההזמנות או משהו. אז כן חברים, זה היה כל היום. אני אדפיס את זה, אצלם את זה,
אתם צריכים קודם כל, זה ישלח לכם אישור לאימייל או לטלפון, ואתם תצטרכו לאשר ולהדפיס או לצלם או פשוט להביא את ההזמנות לכנס עצמם ותראו את זה שם והם כבר יכניסו אתכם. אז כן חברים, זה היה כל היום. אני מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה ואנחנו נתראה בפרק הבא. ודרך אגב תאמרו לי בתגובות אם אתם באים לפיוז'ן קון. ויאללה ביי.